מרחתי שכבה ראשונה של לאקט ג'ל והכנסתי למכונה. אני מורחת שכבה שנייה ושוב למכונה. אני לוקחת רשת, מהדקת אותה לציפורן ואני מתחילה לתופף עם פיגמנט של צבע. לא לשים הרבה ולנער את כל השאריות. פשוט למרוח, להשתדל למרוח אותו על הכל. כמה שפחות לקחת צבע. אני פשוט מוציאה מכאן את כל השאריות. מה שחשוב לא להזיז את הרשת על מנת שהדוגמה תישאר על הציפורן. לאחר שסיימתי אני מוציאה ואני מקבלת את הטקסטורה הזאת. מה שנותר זה רק לשים טופקו. ואני מכניסה למכונה. עכשיו אני לוקחת את הג'ל בוסטר ואני מניחה קצת בצד ואני עובדת עם מנקד. ברגע שזה מתייבש אני יכולה לעבוד איתו. אני יכולה למלא איפה שבא לי, אפשר גם לא למלא, אפשר להשאיר את זה ככה. מקודם וזה מה שיצא עכשיו וזה מאוד מאוד נחמד ומאוד יפה לשחק עם זה עם כל מיני צורות. אני מאוד מקווה שנהנתן ונתראה בסרטון.